הלו. שלום לך אדוני, מדברת אראלה ממפעל הפיס, מה שלומך? בסדר. התקשרתי לבשר לך הבוקר שזכית ב-125 שקלים. זה 125? 125 שקלים, כן. זהו? אתה בשוק? חבל על הכסף של השיחה. איפה אני תופסת אותך? כן. מה זה משנה את התופס הזה? איזה יופי. בשביל 125 שקל הייתי אומר לכם להתקשר. וואי. תגיד, מה אתה הולך לעשות עם הכסף? תספר לי. 125 שקל, זה מתיחה? תגידי. עכשיו תגיד לי מה אתה הולך לעשות עם הכסף. עם 125 שקל. וואלה? אני שואל. כל הכבוד. חשבת כבר יש לך משהו בראש? טוב, נו, מי מדברת? יפה. הלו. הלו. טוב, בסדר. אז אני אשחרר אותך כדי לספר להורים, בטח אתה תרצה לספר להורים, נכון? אוקיי, ולחגוג. מזל טוב וכל טוב ושיהיה בהצלחה. טוב. כל טוב.